qui m'a viré metta Khatan Vakala Lifnehamet. Viesh Lishol. Eh Adam Yodea. Shemishu mitraten. Zebemet mi. Shiribono Sholam Yi Edlo. תשובה, הוא לא יכול לדעת. כדי לדעת זאת, צריך נבואה. הרב משה פיינשטיין אומר, שאם בת הזוג היא תואמת, בשכל ובדעת, על פי ההלכה, אז צריך להאמין בהשגחה האלוקית שגלגל מה שנכון. הוא צודק. כי אנחנו לא יכולים לפסוק הלכה על פי נסתרות, אבל בלי שזה לא פסיקת הלכה. על כל פנים אדם לא יכול לדעת, וגם אין נפקא מינה. כי יכול להיות אדם שמתחתן עם נשמתו האחות, אבל הוא רב על הבלים ועל שטויות, והורס את כל הנישואים, או שניהם. כי גם המתנה הכי ברורה של ריבונו של עולם אפשר להפסיד. הכל אפשר להפסיד בבחירה החופשית. יכול להיות להפך. שהוא מתחתן עם אחת שהיא לא בת פלוני לפלוני. אבל כיוון שהוא משקיע במאמצים, חיים באהבה, באחווה, בשלום ובריאות. אם כי בהתחלה יש קושי של התאמה, אבל אחר כך מאושרים. במיוחד שלפעמים אי אפשר למצוא את הנשמה האחות. למה? כי היא מתה במחלה, בתאונה, במלחמה. אז הוא מתחתן עם אחרת. אז איפה הזה של האחרת? גם הוא מת. יוצא שהם שני יחידים. כדכתיב, מושיב יחידים ביתה. מוציא אסירים בכושרות. כל אחד הוא יחיד, הוא אסיר, והקדוש ברוך הוא מושיב אותם באותו בית, והם בונים בית. בונים בית, לא דווקא בית מאבנים, בית חברתי, רוחני, פנימי, והם שמחים. סוטה, דף ב' עמוד א', קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, אבל בת פלוני לפלוני, זיווג ראשון, זיווג שני. מה שמתפרש לפי הרמח"ל, זיווג ראשון זה בדיוק הנשמות, זיווג שני, זה לא הנשמות, אבל הם משקיעים, ובסוף הם מאושרים. כך שאין לנו נפקא מינה. אנחנו לא יודעים סודות של הקדוש ברוך הוא, אלא אם כן יש נביא שאומר זה. אבל אתם רואים שגם אברהם אבינו שהיה נביא, וגם יצחק אבינו, הוא לא השתמש בכוח הנבואה בשביל להתחתן עם רבקה, אלא נערה שתאמר וכולו. למה הוא לא השתמש בכוח הנבואה? כי כוח הנבואה זה לא כוח תמידי. אם השם מנבא, אז יש לו כוח נבואה. אם השם לא מנבא, אז הוא לא מנבא, אז הוא לא יודע.
זה לא כמו חוכמה, אומר המהר"ל. החוכמה היא תמיד פה. מה שאדם מבין, כל רגע הוא יכול להשתמש. לכן זה צד שחכם עדיף מנביא. זה מובא בספר הזוהר. כי נביא הוא נביא כשהוא מנבא, וחכם הוא חכם כל רגע. השם לא ניבא אותו. אז הוא לא יודע. אז הוא הולך על פי החוכמה שיש לה לב טוב. אם יש לב טוב לשני בני הזוג, ברוך השם, הכל נפלא. אם לא, הכל עולה על סרטון. אבל זה דבר שיש לאדם בחירה חופשית. כלומר, כשיש קשיים בבני הזוג, אז הם מתחילים לחשוב, אולי זה לא היה הזיווג הנכון. זה הבל. במיוחד שהתחלת המשפט היה מוטה. מה זה כשיש קשיים? תמיד יש קשיים. תמיד. אין דבר כזה שאין. תמיד יש קשיים. זה, לא זוכר, אבל שם הזמן הוא לא ירבך. קבר את אשתו, הוא לא ביקש סליחה. צריך לבקש סליחה. הוא אמר, מה אני אבקש סליחה? מה? הרב אף פעם לא, אין... או, יש הרבה דברים. אבל, תיקנתי. זה לא, הוא אומר בענוותנותו, שהוא לא היה מלאך. זה לא נכון, כן היה מלאך. אבל נגיד, הוא לא היה מלאך. אז לפעמים הוא נכשל. אז מישהו לא נכשל? אז מתקנים. זה מחשבות של הבל. כלומר, אולי לא מתאימים. לא מדבר שאחד התחתנה עם בחור, התגלה שהוא גנב, רוצח, נוצרי. תראי, תתאמצי. הרי בתורה מותר להתגרש, אבל לא על הבלים. 90%, 99% אנשים מתגרשים על הבלים. או ברוגז, ברוגז על הבלים. על הבלים הם ברוגז. מפונקים, לא יכולו. סוקרטס, הגוי, אשתו קסנטיפה. הייתה מרשעת. נתן שיעור. עלתה לשולחן, הפילה את הכל. אמר לתלמידים, לא, קורה, תרנגולת. אתם יודעים, תרנגולת הייתה עולה, הוא לא היה לוקח ללב, אבל היה תרנגולת. אבל רבי חייא, תלמידים ראו שאשתו מציקה לו. היה רואה דבר יפה בשוק, היה צורר בבגדו, נותן למתנה. אמרו לו התלמידים, עד כדי כך? אמר, די לנו, שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו. ראו מה בין סוקרטס לרבי חייא. כאילו לא ידעתם. לא עלבונות, לא לוקח ללב דברים. של מה בכך. אז אנחנו מברכים את החתן ואת הכלה, שדבר תורה זה יהיה מיותר, יהיה ביטול תורה, כמו שאני אומר לאימא, תראה מה שיש לילד שלך, תלכי לרופא. הלכה לרופא, חזרה, הרופא אמר, שאין לו כלום. בזבזתי זמן, בזבזתי כסף. אמרתי לה, אשרך שכל החיים יהיה ככה. תבזבז זמן, כסף לרופא, ובסוף אין כלום. אז ככה נברכים, והחתן יגיד דברו.